האם אתה חושב שאפשר לרפא פוסט-טראומה? אז תראי, דבר ראשון, אפשר להקל מאוד בתסמינים, ואפשר לחזור לתפקוד מלא. הבעיה המרכזית בשאלה הזאת, זה שבעצם אנחנו לא מבינים את הקושי בלצאת מעזה או מלבנון או מאיו"ש, ולחזור לתוך הבית שלי, לילדים, לאישה. הפער בין שני המצבים האלה בעצם מייצר בכלל את המקום שבו אני אומר, וואי, יש בעיה עם איך שאני מתפקד. לוחם במילואים הוא בעצם כמו אריה בסוואנה, ואז הוא חוזר הביתה, הוא אמור להיכנס כמו ארנב לתוך כלוב ולהסתדר עם המרחב החדש הזה. והפער בין שני המרחבים האלה מייצר בעצם המון תופעות שאנחנו קוראים להם, הוא עם פוסט-טראומה, קשה לו, שבפועל הגוף שלנו מגיב נכון למצב של איום, למצב של פחד. ולכן הייתי בכלל מנסה לשנות את התפיסה, האם זה בכלל בעיה שיש לי את התחושות האלה בתוכי. כי בעצם הייתי צריך אותם ברגעי הקרב. אני אתן לך דוגמה על עצמי, היה לנו אירוע מבצעי בשעה 6 בבוקר בעזה, ובשעה 2 כבר הייתי בבית והוצאתי את הילדים מהגנים. היכולת לבוא ולעשות את המעבר הזה, תלויה בכמה אני יודע לעבוד עם הגוף שלי, ולדעת בעצם לבסט את מערכת העצבים שלי לתוך המצב החדש שאני נמצא בו.